לאנשים שרוטים שלי או שרופים, מה שאתה בוחרים. היום אני הולך לעשות שתי לוקים מגניבים יפים. אתם אומרים לי איזה מהם הכי אהבתי, הכי אהבתם, תכתבו לי בהגדרות. אוקיי, ומשפחה תכתבו בוואטסאפ. קחו מהדברים של המשפחה, כי קודם אני עושה את זה למשפחה. אוקיי? אז נתחיל בלוק ראשון. אם אתם שואלים מאיפה המסכת ספיידרמן הזאת, פעם אהבתי. אוקיי. עכשיו נעבור ללוק שני. טוב אנשים, תגידו לי איזה מהם הכי אהבתם. ביי!